6:30 בבוקר, 7 באוקטובר, אתה במוצב. אצלנו ה7 באוקטובר מתחיל לפני 6:30. אני הייתי לוחם במחלקת מרגמות בגדוד 13, גולני, ובאותו לילה אני, יותם סרור, הסמל שלי תמר בן יהודה, זיכרונו לברכה, שלושתנו עושים לילה לבן. הרשינו לעצמנו בשבתות וחגים במיוחד לעשות לילה לבן עד לכוננות עם שחר, ואתם יודעים, יש לנו זמן לישון מחלקת מרגמות עד לכוננות הבאה. אז ב5:20 בבוקר אנחנו יושבים ליד הקשר כדי לא להעיר מאזין, והסמג"ד שלי, ניר בוינפלג, שגם הוא נפצע קשה וברוך השם הוא שרד, פתאום עולה בקשר בהודעה מוזרה: כל התחנות, לא יודע למה, לא יודע איך, משהו בסגנון הזה, אין סיור בגדר עד 9 בבוקר. באיזה שעה זה? 5:20 בבוקר. כל תחנות נשארים כאן משנה, אז מבחינת קרקע ואויב אין לנו דברים משמעותיים. מבחינת כוחותינו יצאה הנחיה מהחטיבה שעד השעה 9 בבוקר מול הערכת המצב אף כלי לא מגיע לבורמה. אני חוזר שוב, עד 9 בבוקר ואל מול הערכת המצב אף כלי לא לבורמה. נמצאים בנקודות זינוק אחוריות, מהנחיית חטיבה, לא יודע בדיוק למה, לא שואל יותר מדי, זאת ההנחיה, זה מה שאנחנו עושים. קצת לפני שהכל מתחיל, ואיתמר דופק לנו פרצוף כזה של מה? ואתה יודע, אנחנו חיילים פשוטים סך הכל, לוחמים, לא מפקדים ולא קצינים שנוכל לשאול שאלות, זו הוראה של הסמג"ד, מקבלים את הפקודה הזאת ולא שואלים שאלות, הורדת פקודה רגילה. ובאמת אחרי שעה, 6:30, פתאום אזעקות. תראי, אני אגיד לך את האמת, אני חייתי עם זה מה7 באוקטובר ומאוד חששתי לדבר על זה, ושהגעתי לכנסת זה היה אחרי תקופה ששאלתי כמה שצבא בכירים מה בעצם קרה שם, והיו כאלה שבהתחלה אמרו לי, תשמע, היה איום צליפה של נ"טים על הגדר, לכן לא רצינו לשלוח חיילים כדי שלא ייפגעו. ואז עם הזמן קצת נפל לי האסימון ואמרתי, רגע, אם יש איום צליפה, איך יכול להיות שאני סך הכל 200 מטר מהגדר לא יודע שיש איום? איך יכול להיות שחברים שלי נלחמים בלי וסט עם תחתונים וגרביים ואף אחד לא יודע שיש משהו? אנחנו סך הכל 200-300 מטר מהגדר. ואז זה עוד הפעם ישב לי בראש, ובאמת הזמינו אותי פתאום לכנסת. הרגשתי שזו ההזדמנות באמת לפתוח את הנושא הזה ולדבר עליו ולהבין בעצם מה קרה שם. והנה, את אומרת, כמו שאת אומרת, הרבה אנשים זה נשמע להם תמוה ומה בעצם קרה שם. ואנחנו עוד פעם חוזרים לזה, ואני אגיד לך את האמת, איילה, אני חי עם איזשהו חור במוח מאז ה7 באוקטובר, שמשהו בלב מרגיש לי תשמעי, אני לא יודע מה היה שם, אני רוצה להבין.